באתר האינטרנט יוצגו דוגמאות של עיצובים מוכנים לכל מטרה ולכל שימוש, הניתנים לעריכה ולשינוי. בעמוד הבית יש לבחור בקטגוריה המתאימה תחת תפריט גלריית עיצובים. לאחר בחירת הקטגוריה המתאימה, יש לבחור את שימוש לאלבום. לדוגמה, חתונה. נפתח חלון בו תוכלו להתרשם מהעיצובים ולדפדף בהם. שימו לב, בצידו השמאלי של החלון יופיע לאיזה סוגי אלבומים העיצוב מתאים. כעת יש ללחוץ על עיצוב להורדה.